שלום לכולם, ואני קוקולטקו. וזה עוד סרטון, הפעם. אנחנו הבטחנו לכם, ואנחנו מקיימים. סופלה שוקולד. עיבוד, תפסיק לנגן, אתה לא יודע לנגן. אוקיי, קדימה, מוכן? שנייה, בוא נביא קמח לבן. אוקיי, חשוב מאוד. אוקיי, בינתיים אני אתחיל את המצקון, בוא נראה מה המצקון. זה גם צבעוני, אני לא מצאתי פשוט משהו אחר. הדליקו את התנור ל-170 מעלות. רגע, יש לנו קמצוץ מלח. יש המלח. נשים קצת יותר מקמצוץ. קקאו. אין קקאו, זה ון שוקולית. בפסק זמן. יש לנו את זה, את זה, את זה, את זה ואת זה. אוקיי, תדליקו את ה... כבר יש לנו שוקולד. שוקולד מריר, קצוץ שבור, 160 גרם. שנייה. מצאתי. וחממו. עיבודו דקה במיקרו. לנגן. היטב, עכשיו בואו נכין את כל הכמויות שצריך ונראה לכם באיזה סדר. תראו מה קוקו עשה כאן. פשוט לא מבין איך מבשלים. עיבודו, די לנגן. די. באותו אנחנו נוציא לכם את הראש. נכון. אוקיי, אז יש לנו את הכל? כמו שהוצאנו לסבתא ג'ורג'י. נכון. בגלל זה שילקו אותנו מהבית. רגע. אוקיי. הנה, אז אנחנו מכניסים את השוקולד מריר. שוקולד ואת החלב סויה ונשים 160 גרם. ונשים את זה עכשיו דקה חלב במיקרו. סויה. אוקיי, חנן תפסיק את הסרטון, שימו את זה דקה במיקרו. אוקיי, הנה. מוכן. דקה היה במיקרו עכשיו. מערבבים. אוקיי, נחזור לכם עוד רגע. תן להרגיש, בוא נחליף. קוקו, בוא נחליף. קוקו, ככה לא, צריך אבל עוד זמן. לא, תן לי להרגיש. קוקו, תן לי קודם להרגיש. קח את המצלמה. קוקו. בואו. אתה לא רואה, זה לא נמש. חנן, תחזיק את הכף. עוד חצי דקה. כן, נשים את זה עוד חצי דקה. בוא נפתח. די! אתה רוצה משכרות? בוא נשרוק על זה. רגע. זהו, מת. טוב, הוא מת, יאללה. טוב. הרוח שלי בודו. הרוח שלו איתם. אוי ואבוי. טוב. אוקיי, אז עיבודו הרביץ לנו מכות עם הרוח שלו, ואז העלמנו את הרוח, פשוט נגענו בה והיא נעלמה. טוב. בוא ניקח את זה. נשים את זה פה. נסגור. וואי, זה נראה טוב. נכון? אתה יודע, זה במסע מלאה. מסע מלאה, אנחנו חושבים זה ככה. תראו איך מערבבים, אוקיי? אוקיי, בעצם נערבב את זה ליד למסע מלאה. עכשיו נוסיף רסק תפוחים, סוכר ושמן. אין רסק. רסק זה רסק. אוקיי. בוא נוסיף רסק תפוחים. צריך, שתי כפות, 40 גרם. שנייה, כמה סוכר, ואז מה עוד? סוכר ושמן. איפה סוכר? זה סוכר. כמה צריך? את כל מה ששפכתי כאן. 80 גרם. ו40 גרם של שמן קנולה. עכשיו נערבב את כל זה למרקם אחיד. מה זה אחיד? ואז צריך להוסיף קוקו, מה זה אחיד? אין לי מושג. אני סתם פשוט אמרו לי קודם מה להגיד, כאילו, כי אני לא יודע לקרוא, אני סתם חושב שאני יודע. אופס, לא עצרתי את הסרטון, שמעתי את זה. טוב, לא משנה. עכשיו נצטרך לשפוך לקערה. הרוח שלי בודו. עכשיו נצטרך להוסיף קמח קקאו, סודה לשתייה ומלח. עכשיו, הרוח שלי בודו סוף סוף. קמח 80 גרם. חשוב. שנייה, נחזיק את הסרטון, אנחנו נוסיף עכשיו את הקמח, סודה לשתייה ומלח. אוקיי, המשכנו, ועכשיו זהו, שמוכן. צריך להוריד את כל אלה, אתם רואים את אלה.
כל הגושים צריך להוריד אותם, ואז בעצם מה שצריך לעשות... רגע, התנור עדיין מתחמם. כן, התנור מתחמם, ואז בעצם להכניס לתנור החם ל-12 דקות. לא, העבירו לכלים אישיים, מלאו לשלושת רבעי הגובה. כן, ואז כמה זה שלושת רבעי? זה המאפים אמורים להיות תפוחים עם מרכז לח. תפוחים? למה שהם יהיו תפוחים? רגע, מכנה לא שומע מה שאומרים לי באוזניות להגיד. אוקיי, ובעצם אתם צריכים שזה יהיה באמצע, כאילו כזה מרכז לח. רגע, הסופלה אמור להיות תפוח? והאוויר לכלים אישיים מלאו ל3/4 הגובה. מה זה 3/4? אני לא יודע, זה מה שאמרו לי באוזניות. העורך אמר לי באוזניות. קודם לא עורך שגם כותב לנו אתה רוצה להרוג את העורך הפעם? כי כבר יש לנו 82 נוכחים בסרטון אחד. טוב, יאללה, לא משנה. רגע, כתוב כאן, הכניסו אותו נור חום ל-12 דקות. המאפים אמורים להיות תפוחים. איך הם אומרים להיות תפוחים? כתוב כאן תפוחים? כן. כתוב כאן וו. אני פשוט לא יודע. כאילו אני... העיפו אותי בכיתה ב' כי אני הרבצתי הרבה למורות, ובטעות אכלתי לילד, וגם אכלתי לילד את הכתף. וואו. רגע, אומרים לי באוזניה שאתם אומרים תפוחים, כאילו, זה אמור להיות תפוחים, שזה אמור להיות גבוה. כן, לא תפוחים. אוקיי, עכשיו בעצם נמלא את זה לתוך כוסות. הרוח שלי בודו, די. הנה קוקו, הנה הבלילה. אנחנו בעצם מוכרים את האלה. רואים שבפנים יש קמח. וואו. תראו כוס כזאת יפה. היא רק בת 100? די. די, בודו! הרוח שלי בודו, די. אני גם ירוג את הרוח שלו. טוב, יאללה, תפסיק את הסרטון אנחנו בזמן. אוקיי, אז תראו איזה יופי, אנחנו 5. עכשיו בוא ניקח. תראו,